בסרטון הקודם שהוא עלה פה דרך האתר הנפלא הזה, הבאנו את החלום המופלא של אותה, זה לא חלום, זה היה גילוי בעקיץ, אני דיברתי עם הרבנית שהנשמה התגלתה אליה, אישה גדולה מאוד, אישה צדיקה גדולה, והנשמה סיפרה מה שהולך לקרות פה. הסרטון הזה עורר תעודה מאוד גדולה, הגיע להפצות אדירות. אני רוצה בסרטון, בסרטונים הבאים להוביל פה איזה מהלך שיעזור לכולנו. לעשות סדר בדברים, שזה יעזור לכולנו לקבל את הדברים הרבה יותר נעים. זה ברור שאנחנו לקראת מאורעות אדירים. כל הצדיקים הנגלים, הנסתרים, בפרט צדיקים נסתרים, מדברים על זה בצורה מאוד ברורה. אני מחובר אליהם, אני יודע את מה שהם אומרים. הדברים הולכים להתפרץ, הדברים הולכים לקרות בסדר מאורעות, מאורעות שירדפו אחד אחרי השני, אבל יש פה משהו שתלוי בנו. המאורעות יקרו, המשיח יתגלה, בית המקדש ירד, יהיה פה דברים נפלאים שמחכים כבר כמעט 2,000 שנים. איך זה יקרה? זה תלוי בנו. זאת אומרת, ישנם שני מסלולים. מסלול אחד, כואב, מלחיץ, מדאיג, עם הרבה סבל, וזה ברוך השם בסוף יהיה משיח. מסלול אחר, הרבה יותר רגוע, הרבה יותר שלב, עם הרבה פחות סבל ומועקות וצרות. איך זה יקרה? זה תלוי בנו. כל אחד מאיתנו יכול לבחור את המסלול שהוא רוצה לצעוד בו. האם אתה רוצה, האם את רוצה להיות מאלה שמעכבים את הגאולה ובסופו של דבר יגרמו שהגאולה תהיה בכאבים עם הרבה הרבה סבל ודם, חס ושלום, או להיות מאלה שמקרבים את הגאולה במהירות אלינו ושהגאולה תהיה עם הרבה חיוכים וריקודים ברחובות. בואו נתחיל לראות את שתי הנקודות היסודיות ביותר שהצדיקים הנסתרים הורו לדבר עליהם. הנקודות שיגרמו לנו להיות שותפים באהבת הגאולה ברחמים גמורים בעזרת השם יתברך. אז בואו נתחיל. אני רוצה להציע איזה משהו שלכולנו יש את זה. המסכה, כן? שמים את זה ככה, שמים את זה ככה, כל אחד שם את המסכה איך שהוא שם. אבל משהו מוזר מתרחש פה עם המסכות האלה. איפה, באיזה תקופה אנחנו הגענו ראינו את הדברים האלה בעם היהודי? מתי היו מסכות על הפנים? ממתי היו כל הבידודים הנוראים האלה? אנשים נכנסים, רק היית עם ההוא, אתה נכנס לשבועיים בידוד, 10 ימים בידוד, 5 ימים בידוד, ואתה צריך להיות בזה חדר, וחסר לך שתתפס ברחוב. הסגר הנורא הזה שסוגרים אותנו. אלוקים מדבר פה, אלוקים רוצה פה משהו. וזה מגיע בדיוק בתוך תקופת הגאולה. זה משתלב בצורה אדירה עם תקופת הגאולה. ההורים הצדיקים, כן, כן. זה קשור מאוד לגאולה, כל הסיפור הזה של המסכות והסגר וכל הדברים האלה. למה? כידוע, בית המקדש השני לא נחרב על חילול שבת, לא נחרב שם גם הברית, זה לא היה נושאים שם בכלל. הוא נחרב על הפה. זה הכל. שם היה העניין. הפה היה שם בצורה מאוד חמור, הכל הסיפור היה מאוד חמור, שם הרבה לשון הרע, הרבה הלבנת פנים. בפרט לשון הרע היה שם, ככה חפץ חיים מדגיש. הפה הזה אנחנו סובלים כבר 1950 שנה ממנו. 1952 שנים אנחנו סובלים בגלות נוראה, שאנחנו כבר לקראת הסוף, סוף, סוף שלה, אבל כמה סובלים וכמה סבל ממשיך. ברולם החליט לטלטל את כולם, והביא איזה דבר נורא שנקרא קורונה, ואני לא רוצה להיכנס לנושא הזה כרגע, כי זה לא הנושא שלי, רק למסכות ששמים על הפנים, שהפנים אומרות, כאילו אומרים לבן אדם, שים את המסכה על הפה שלך ותתחיל לשתוק. למעשה המסכה באה מבחינת בורא עולם לא להרחיק אותך מהחיידקים של הקורונה, אלא לגרום לך לאיזה מחשבה, לשתוק, לשים משהו על הפה ולשתוק. מבודדים אותנו, כל הסגר, כל הבידודים האלה, מה המטרה? כמו המצורע, המצורע הם מבודדים אותו, מכניסים אותו לסגר, והוא לא יכול לך לעשות מה שהוא רוצה, על מה הגיע מחלת הצרת, על לשון הרע. אלוקים לוקח אותנו ואומר, רבותיי יקרים, תבינו שהלשון הרע שאתם לא מפסיקים לדבר מהבוקר עד הלילה, מהלילה עד הבוקר בוואטסאפים, בהודעות, בכל מיני ישיבות, בצחוק עם הבית הכנסת, בכל מקום שאתה הולך אתה רואה לשון הרע. זה לא משנה אם חילוני או דתי או חרדי או רב, מדברים לשון הרע. מה זה לשון הרע? לא לומדים, לא יודעים מה זה. כמה אנשים אתם מכירים שאוכלים חזיר? כלום. חלים שבת? זה לא, ברוך השם. עזוב חילונים אבל, ברוך השם, הציבור המתחזק, כולם שומרים שבת. מקפידים על כשרויות, ברוך השם. כמה אתם מכירים ששומרים את הפה, שנזרים בכל מילה שיוצאת מהפה שלהם? הרי לשון הרע צריך לדעת שחמור פי עשרות מונים מהחטא הכי חמור שאתם מכירים. הגאון לוינה קרא לחטא הזה, החטא החמור מכל האבונות. מה אני יכול לעשות? הוא הכיר את כל התורה, אני לא. הוא הכיר את כל ספרי הקבלה, אני לא. והוא קרא לחטא הזה החמור מכל האבונות. להגיד דברי גנאי אמיתיים,
זה יותר חמור מלאכול עכשיו חזיר שלם, עם כל המשמעות לאכול חזיר שלם. דברי גנא אמיתיים. ועל זה תלויה הגאולה. הנושא הראשון שעליו תלויה הגאולה, איך היא תגיע, זה על שמירת הפה שלך. כמה את ואני עכשיו נחליט, עכשיו ברגע זה עושים דף חדש שמתחילים לשמור את מה שיוצא מהפה. נזהרים בכל מילה שמוצאים מהפה. זה דברי גנאי, זה דברי שבח. מה אני אומר עכשיו? על מי אני צוחק עכשיו? מה המילים האלה שהוצאתי מהפה שלי? אני משבח מישהו? או שאני עכשיו אומר דברים הפוכים מלשבח? מה הולך פה עכשיו בדיבורים שלי? האם הדיבורים שלי עכשיו יקרבו את הגאולה או ירחיק את הגאולה? באיזה קבוצה אני משתייך? ושלא יהיה הבנות. בין לך משיח שיתגלה, אני טענתי את זה ואחרי זה שמעתי בצדיקי עולם. כשבין לך משיח יתגלה, כולם ירצו לראות אותו וירוצו לראות אותו, אבל מי שיזכה בכלל לשרוד שמה, יהיה כניסות. לא כל אחד מוזמן לראות אותי. אם אני סבלתי בגללך, אתה לא יכול לראות אותי. אין סיכוי שתראה אותי. תגיד אותה ששרדת בגאולה. זה הזמן הרגע הזה להחליט. אני עכשיו מצטרף לאלה שמקרבים את המשיח, לאלה שגורמים למשיח להגיע ברחמים. כי כל חיזוק הכי קטן שיש לך בדבר הזה, קודם כל מחפר לך על העבר שלך, אבל זה התרומה הגדולה והחזקה שלך לקירוב הגאולה ברחמים גמורים. כל חיזוק שלך יכול לגרום למהפכות בעם כולו. אנשים חושבים, אז אני אשמור את הפה שלי, מה זה יעזור? אבל הם לא שומרים, זה לא נכון. כל חיזוק שאנחנו מתחזקים, יש איזה עוצמות אדירות אדירות בשמיים. גם אם נפלת במשך היממה, קום, תמשיך הלאה. אין ייאוש בדברים האלה. אני רוצה עכשיו לבקש בקשה חזקה מאוד. הנושא הזה שמירת הפה, היצר נלחם על זה בציפורניים שלו. הוא יודע שאם אנחנו נתחיל להתחזק בשמירת הפה, הוא מחוסל. זה האוכל שלו, על זה הוא החריב את בית המקדש, על זה 1952 שנים הוא מעכב את בית המקדש, והוא יודע שעכשיו תתחולל מהפכה בנושא הזה אצל כל אחד מהצופים, ועכשיו אתם תעשו קישורים, אז הסרטון הזה יכול להגיע לעשרות אלפים ומאות אלפי בני אדם. מה הוא עלול לעשות? להפריע. אני מבקש עכשיו בשנייה זו. תתחילו לעשות את הכישורים שלכם, תתחילו לעשות את ההפצות שלכם. אתם צריכים לזכור, האדם הרי דיבר כל החיים שלו הרבה לשון הרע. אין אחד שלא מדבר כמעט, נכון? איך תחפרו את זה? איך אנחנו מוחקים את זה? עזוב מה להיות שותף בגאולה, אבל איך אתה הולך למחוק עכשיו את החטאים שדיברת כל הזמן? הורים הצדיקים בזה שאתה מזכה את הרבים. אם בחטא הזה של לשון הרע, אתה עכשיו בשנייה זו מתחיל לעשות הפצות אדירות, בכל דרך אפשרית אתה מפיץ את הסרטון, בזה אתה מחפר לך, בזה את מחפרת לך את כל חטאי הפה. מעבר לזה שאת מקרבת את הגאולה, מעבר לזה שאת זוכה להיות מאלה שיזכו לראות את המשיח עם חיוך גדול על השפתיים, את גם מחפרת את כל העבר שלך. זה הנקודה הראשונה שאני התחלתי לדבר עליה, בעזרת השם נמשיך קצת בהמשך, לפי מה שנזכה. בהצלחה לכולם.